חברים, קודם אספתי את אדל מהצהרון של אמת, והיה לי תור לרופא כדי לראות את התינוקת בבטן, ואדל החליטה שהיא רוצה לבוא איתי, אז היא באה איתי. אדל, נכון, היית איתי בבדיקה? ראית את התינוקת? היא לא רשאה לראות את הפנים. היא הסתובבה, היא ראתה לנו רק את הגב. רק את הגב, מה, היא לא רוצה לראות את הפנים? היא לא רוצה לראות את האחות? ואלמוש נשארה עם אבא, ואנחנו עכשיו מחכים לסיים אצל הרופא, ואז נחזור הביתה, והיום אמא ואבא יוצאים לדייט. נכון, ונועם תבוא לדייט. נועם, תבוא לשמור עליכם, אז את יודעת מה נעשה? מה? אמא תצלם בדייט עם אבא מה הם אוכלים, ואת מהטלפון שלך תצלמי עם נועם הבייביסיטר מה אתם עושות, ואז נכניס לתוך הסרטון גם את המסעדה של אמא ואבא וגם את הבייביסיטר של נועם. מה את אומרת? תביא כיף. מספר? 312. אדל החליטה שהיא לא מפסיקה להסתובב כאן עד שהיא תקבל סחרחורת. את רוצה לקבל סחרחורת? כן! בא לי לקבל במוח סחרחורת. למה? זה לא נעים. למה? זה לא נעים לקבל סחרחורת. למה זה לא נעים? כי זה עושה את הראש ככה מבולבל. ואז אפשר ליפול. אמא, יש לי רעיון. אני צריכה להסתובב כמה שיותר ולתרחת בקו ישר. לא, זה מסוכן. אני אסכים. אני לא מסכימה. אני אמסכים. תסתובב. מספר? פעם אחת. 319. לחדר מספר 437. סטופ. דל, שמה משקפיים, לא יראו את העיניים. איך היה לנו ברופא, בסדר? בסדר גמור. ועכשיו נלך לאלמוש ולאבוש. ואמא הולכת להתארגן לדייט. לא, אני הולכת לדייט. אני הולכת לדייט. ומה אני שומרת על אבא ואמא. על אבא ואמא. עכשיו אדל הולכת לקחת את הטלפון שלה ולהתחיל את ולוג הבייביסיטר עם נועם. את מוכנה לזה? את צריכה לעשות סרטונים יפים, אחרי זה אני אקח את הסרטונים מהטלפון שלך ואני אחבר אותם לוולוג הזה. מה את אומרת? כן? ואת רוצה לספר להם שעוד מעט אנחנו נקליט לך שיר חדש? אני לא מגלה. את לא מגלה מה שרים? אני לא מגלה. אבל את לומדת את כל המילים, נכון? אני אגלה לכם עדיין שיהיה מוכן. כן! נכון, ואני חושבת שאת גם צריכה להתחיל לעשות ולוגים לעמוד שלך. וואו, שכחתי. שכחתי. תמיד אני עושה בטלפון שלי, ואני לא עולה. כי אני לא מעלה. אז עכשיו הבנות נשארו עם נועם אחיינית שלי, ואני ומאור יוצאים לנו לדייט. ארוחת ערב ככה באיזה מסעדה. אוי, איזה חתולה מסתכלת עליי פה. אז עכשיו אנחנו מחפשים ככה לאן ללכת. מאמי, אתה שומע? כולם הגיבו לנו בבלוג אלת, למה מאור לא נסע איתכם? כן. אז ספר להם למה לא נסעת איתנו. הסברתי. הסברת בסטורי באינסטגרם, הם לא עוקבים אחרינו באינסטגרם, אבל גם שם הסברנו. מאור גם היה צריך להישאר לעבוד, כי סגרנו את זה מהרגע להרגע, ממש סגרנו את זה ביום רביעי ונסענו ביום חמישי בבוקר. וגם מאור לא מסוגל לצאת בחום. הוא לא יכול לצאת בחום. אם היינו נוסעים, כאילו אם הוא היה בא איתנו לאילת, כל היציאות שלנו מהמלון, הוא פשוט היה נשאר לשבת במזגן. או לבריכה ישר. או לבריכה, לצלול. זהו, או שהוא בתוך המים או שהוא בתוך המזגן. אין אופציה אחרת. נכון. זה הכל. אז בגלל זה כשאנחנו טסים כל הזמן ונוסעים לחופשות משפחתיות, זה לא למקומות כאלה חמים נורא. לקרים. לקרים יותר, כן. גם כשנסענו שנה שעברה להונגריה, לבית מלון, זה היה בספטמבר ולא באוגוסט, כי כבר היה שם קצת יותר קר ולא חם. אז זהו, זאת הסיבה. שלא תיבהלו. וואי, סיימנו לאכול, היה מה זה טעים. עכשיו, אתם לא מבינים מה קרה לי. תוך כדי שאני אוכלת, אני מרגישה שכאילו,
אכלתי כמו אבן, ואמרתי, מה זה, מה יש באוכל? אני מסתכלת על היד כזה, הוצאתי את מה שהיה לי, ואני קולטת שנפל לי הכתר של השן. אני שומרת על הכתר כדי ללכת מחר לרופא שיניים שידביק לי אותו. חזרתי הביתה, אני כבר בפיג'אמה. על מה איך היה עם נועם הבייביסיטר שלך? רגע, אתם יודעים שנפל לאמא של תראי לי. בוקר טוב חברים, אז התעוררנו ליום חדש, אתם לא מבינים מה קרה לי אתמול עם השן, כאילו באמת, תראו, אני בלי שן, אין לי שן. קבעתי תור לרופא שיניים באחד בצהריים, אני צריכה ללכת כדי שיסדרו לי את השן בחזרה, ועד אז אני צריכה לעשות הרבה דברים, יש לי לעשות קצת קניות, למה המקרר שלי ריק, היינו בחופשה וחזרנו ולא הספקתי עדיין לעשות קניות, ו... אני חושבת מה לעשות גם עם הבנות היום אחרי צהריים, כי כל יום אחרי הקייטנה אני מחפשת מה לעשות אותם, איתם, כי ממש משעמם בבית ומחרפן ומבלגן והכל. אז אני אנסה למצוא לנו כל מיני אטרקציות מעניינות, ובואו נתחיל את היום שלנו. חברים, אני גיליתי שיש סייל באיקאה. אני באתי לעשות סיבוב כדי לראות מה יש פה מעניין. תראו, לקחתי קלנועית, אני נוסעת על קלנועית כדי לא להתעייף בדרך. בגדול, אני לא יודעת אם אני אצלם מפה הרבה, אבל מה שכן, אני אצלם לכם מהבית עול של כל מה שקניתי. אז כשאני אגיע הביתה, אנחנו נמשיך לצלם את הסרטון. אדלוש ואלמה חזרו מהגן, אכלנו טוסטים, אלמה עוד בביסטה האחרון. ועכשיו אנחנו הולכות לעשות פעילות בבית. אדל, תפתחי את זה. אלמה, תפתחי את זה, שיהיה לנו בחוץ כל מיני מדבקות. יש לנו גם חוברת מדבקות. יש לכל אחת, לא, זה של כולם, אדלי, אנחנו חולקות. יש לכל אחת צבעים. וגם יש לנו בלוק ציור, ואנחנו נתחיל ביצירה. מה אתם אומרות? סבבה? טוב, אני הגעתי למסקנה. הוא דביק, אז תפרסי לך עליו משהו. ממש קשה לפתוח את הצבעי גוש האלה, אז אני פשוט גוזרת כל צבע בנפרד שאני אצליח לפתוח אותו, על מושות לו להשתמש עד שאני אעשה הכל, אוקיי? אני אפתח לכולם את כל הצבעים, ואז נראה לי יהיה יותר קל לפתוח אותם. או, ראית? ככה. זה יותר טוב יצא ככה. לא, זה הקרית התלחלך אדל. תקחי לכם, אדל, בממד על השידה הלבנה יש מגבת אפורה. תקחי אותה ותשבי עליה. אוי. מקום בעלב. פיניתי לו מקום בעלב. ממש, ממש, ממש קשה. אלמה, עוד לא סיימתי, אני פותחת לך. אלמה, איזה צבעים יש לך? יש לי אדום, ורוד, כתום, צהוב. כחול. ו? ירוק. יפה, את יודעת להגיד את הצבעים האלה אולי באנגלית? לא. לא? איזה צבע? ילו. נכון. ילו. בלו. בלו. ידה. איזה ממציאני. גויר עכשיו. עם הגויים? גרין ופינק ואורנג'. אמא, אפשר עכשיו להשיג? לא, עד שלכולם יהיה את הצבעים. אמא, אני לא מצליחה להשיג
המים יהיו פה באמצע, אז תדאגי, אתם יכולות בינתיים, כולם בינתיים לשים ככה את המכחולים שלהם. עם הפרפל. פרפל, זה סגול. עכשיו. ספרי להם. כל צבע שאני נותנת לך, את אומרת לי, איך קוראים לו בעברית ובאנגלית? לא באנגלית. איך, איזה צבע זה? ורוד. פינק. יפה. פינק. וזה? איזה צבע זה בעברית? בעברית? ירוק. ובאנגלית? גרין. גרין. יפה. ועכשיו? בעברית? כחול. ובאנגלית? בלו. יפה. ועכשיו? איזה צבע זה? אדום. ובאנגלית? רד. רד. פינק. לא. לא. אורנג. אורנג, יפה. אורנג. איזה אלופה. זהו? וזה? זה את יודעת. צהוב. בלו. לא. ילו. יפה. ועכשיו אמא פותחת לעצמה את הצבעים, שגם אמא תוכל לצייר. אתן יכולות להתחיל. אבל אני רוצה שתעשו ציור יפה. שנראה לאבא. הנה, אדל עושה קשת בענן, אני רואה. גם אמא תעשה אחד יפה? כן. אוקיי. זה בסדר שאני מלחכת את המפה? כן, המפה תיכנס לכביסה. אבל אמא, זה לא יורד. לא נורא, נהפוך אותה למפה של ציורים. כן. אז עכשיו גם אימא עושה. יפה. וואו. טוב, אני עכשיו שואלת אתכן שאלה. מי יודעת מה קורה אם אני לוקחת את הצבע הכחול ושמה אותו פה, ואז אני לוקחת את הצבע הצהוב ושמה מעל הכחול? מי יודעת איזה צבע נותן לנו צהוב וכחול לפני שאני מסובבת אותם? מי חושבת כזה? ש... ירוק! ירוק! בוא ננסה. ידבלבל. לא, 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 לא. הסתובלב. יפה, אדל צדקה. עכשיו תורי. אם אני לוקחת עכשיו ורוד. ו... ואדום. אז מה אתם אומרים שזה יצא? קשקוש בלבוש נראה לי. אולי סגול? אוי, צבע שן! צבע שן. עכשיו, תסתכלו עליי. אם אני לוקחת את הצבע האדום, אתם מסתכלות? כן. האדום, ואני מצרפת לצבע האדום צהוב. מה יוצא? מה יצא? אדום. אדום וצהוב ביחד נותן כ... חול! כ... לא! כ... טום! קיוק. רגע. ידבל בלולולולו, ידבל בלולולולו, יתובבו וווווווו כל היום. נראה לי אני צריכה להוסיף עוד קצת צהוב, כי שמתי קצת. אמא לא, עכשיו תורי אחזר. רגע, מאמי, שנייה, אני רוצה שתלמדו. הנה, הכתום שלנו יוצא החוצה. ראיתם כתום? אמא, עכשיו אני. אוקיי, אלווה, את תקחי, אני אגיד לך איזה צבע לקחת, אוקיי? לא, אני. נגיד. אם אתם אומרים, אם אני אקח ורוד טוב, אז זה יהפוך לכתום. יפה! אני לא מאמינה. וואי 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 וואי. למה הפתחת? לא, זהו, אדל, את רואה, זה כבר מגעיל. אוקיי. זה כבר אני לא אוהבת מה שאת עושה. אני סופרת עד שלוש ואני שולחת אתכם להתקלח, זה ברור? לא, אחרי זה. קודם כל, קחי מגבונים. תתחילי להתנקות עם המגבון. תודה כפה. אלמה. אלמה, די להתלכלך. די, אחרי זה את לא תצליחי להוריד במקלחת, ואז את תהיה עצובה. את לא אוהבת להישאר מלוכלכת, נכון? נכון. אז קחי בבקשה את כל זה, ותנקי את עצמך. אני יודעת שלא היו שרק. שרק, את באמת היית נראית כמו שרק. אני שרק! זהו חברים, הבנות היום הן... אוי! מתוך שינה היא בעתה בי. הבנות היום שיחקו בצבעי גוש, ומה זה נהנו, וכמו שאתם רואים, אלמוש כבר נרדמה.
אדלי פה איתי אחראית על האור, היא הדליקה את האור רק בשביל שאני אסגור את הוולוג. רצינו להגיד לכם שאנחנו מה זה אוהבים אתכם, ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ ולא לחצתם על כפתור הפעמון ולא עשיתם לייק לסרטון, זה הזמן בדיוק. אנחנו נתראה בוולוג הבא.